לא משנה מה יהיה בטלוויזיה, הוא לא יקום. לא משנה איזה תוכנית, חכה, תעצור, שים משהו אחר, אל תשים את זה, תעשה סטופ, סטופ. כן, סתם, תראו. הרג להם מי שפרס חסותו יש חדשות. במשך יותר מ-30 שנה. לא משנה מה יהיה, איזה מוזיקה, הוא ישים ערוץ 24. ערוץ 24. היהודים קובצו מהכפרים לבירה צנעא. הנה מוזיקה, ערוץ 24. הוא לא יקום, תראו. רגע. הוא לא יקום, תראו. תסתכלו, הוא לא קם. הוא לא קם. אוקיי, מוכנים? תן לה בראש. תסתכלו עכשיו מה קורה. איך שהוא שומע את השיר. תסתכלו. תראו מה קורה שהוא שומע את השיר נוסה. תסתכלו. הילד באטרף. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego,